So you want me to move all the way? אחר הצהריים טובים. כן, צריך לשבת למעלה. שייך שם, כן. טוב, אחר הצהריים טובים. אני מבקש להודות לפרופסור דוד מנשי ולדוקטור לידווק על הכבוד שהם נתנו לי להיות יושב הראש במושב האחרון של הכנס החשוב של המרכז ללימודים איראנים. הכנס נמשך יומיים, ובמושב האחרון אנחנו נעסוק קצת ביהדות איראן הנוכחית ובכמה מנהגים של יהדות איראן. זה גם הנושא של המושב. יש לי הכבוד להזמין את המרצה הראשונה, את גברת אסתר שקלים, מקווה שגם בקרוב תהיה דוקטור. אסתר ואני התחלנו את לימודנו במשותף, ואני חושב שמאז משתפים פעולה הרבה מאוד שנים והרבה מאוד נושאים. בחודש האחרון יצא לאסתר שקלים לפרסם ספר שירה שנקרא שרקיה, לספר הזה, ואני ברשותכם, כדי לפתוח את המושב, מבקש לקרוא שיר שלדעתי יש בו מסר לפחות לשתיים מההרצאות שישמעו כאן במושב. השיר נקרא אשת רוח. לא הוריקן ולא טורנדו, לא טייפון, לא מונסון, גם לא צונמי. שרקיע אנוכי, וגם עת לרוח המון את הלך, ואלך הרוח הרחק יסחפני, ותסעני הרוח לכל הרוחות, ורוח אחרת תהיה מעיני, לא יראה רוח. סובב סולבב הולך הרוח, ואל סביבותיו שב הרוח, ובשאר רוח אשיב רוחי, ורוח חדשה אתן בקרבי, שושנת הרוחות ורוחה שרקיה. אסתר, בבקשה. ערב טוב לכולם. הנושא הספציפי בו אעסוק הוא מנהגיהם של יהודי פרס במחזור השנה היהודי במעבר בין תרבותי. ובמילים אחרות, ליהודי פרס היו באיראן מנהגים ייחודיים בתעניות ובחגים היהודיים. מה אירע למנהגים אלו לאחר עלייתם למדינת ישראל? עלייתם של יהודי איראן ארצה והשתלבותם בחברה הישראלית גררה אחריה שינויים רבים במנהגי החגים והתעניות שהיו נהוגים בפרס. תהליך של שינויים משמעותיים במנהגים אלו החל כבר באיראן בסוף המאה ה-18, עם כניסתו של סידור התפילה הספרדי המודפס לשימוש בפרס והיעלמותו ההדרגתית של סידור התפילה הפרסי הקדום. במאה ה-20 התעצם התהליך הן בעקבות חיזוק הקשרים עם ארץ ישראל ושלוחיה ועם יהודי העולם, כפי שדיבר קודם פרופסור ירושלמי, והן כתוצאה מהחשיפה לתרבות המערב שהביאה בכנפיה מגמות של מודרניזציה שגרמו להתנערות ממנהגים יהודיים שונים שנחשבו באיראן כבלתי ראויים. אולם, לפחות עד אמצע המאה ה-20, ערב העלייה ההמונית לארץ, נשמרו מנהגים פרסיים ייחודיים על ידי מרבית יהודי איראן ובעיקר על ידי תושבי המעלה, הגטאות היהודיים בערים השונות וכן תושבי היישובים הקטנים ברחבי איראן. הרצאה זו היא סיכום ביניים של מחקר שנערך בניסיון להתחקות אחר גורלם של מנהגים אלו בקרב עולים שומרי מצוות שהגיעו ארצה עם קום המדינה והמשיכו לקיים כאן אורח חיים דתי. קליטת העלייה ההמונית לאחר כינון המדינה
היה מלווה באידיאולוגיית קור ההיתוך, שעודדה את בני הקהילות השונות, ובעיקר את הספרדים ועדות המזרח, לנטוש את מורשתם המסורתית. ההגמוניה התרבותית ששלטה אז בארץ, וחולשת הגאווה האתנית בקרב העולים מפרס, גרמו לכך שרבים מאלו שבחרו להישאר דתיים, העדיפו להתבולל ולחכות את המנהגים המקובלים בעדות אחרות בארץ. באופן כללי ניתן לומר כי למנהגים שהובאו מאיראן היו בשלושת העשורים הראשונים לקום המדינה שלושה כיווני התפתחות עיקריים. היו מנהגים שנעלמו בארץ לחלוטין. היו כאלה שהמשיכו להתקיים כאן ללא שינויים מהותיים, על אף שלא היו מקובלים על מרבית הציבור הדתי בארץ. והיו מנהגים שהשתנו באורח משמעותי. מפאת הזמן הדחוק, אציין בקצרה רק כמה דוגמאות מכל קטגוריה. א', היו כאמור מנהגים שנעלמו לחלוטין, וזאת מכמה סיבות אפשריות. למשל, מנהגים שקיומם מותנה בשהייה פיזית באיראן. לדוגמה, הזיארה, העלייה לרגל לציון סרח בת אשר בראש השנה. כידוע, סרח בת אשר הייתה נכדתו של יעקב אבינו. לפי המדרש, היא זו שבישרה ליעקב כי יוסף חי במצרים. כאות הוקרה, ברך אותה סבה וחיי נצח. לפי האגדה, הגיע סרח יחד עם גולי יהודה לעיר אספהן באיראן. המערה הקרויה על שמה נחשבת לאחד המקומות הקדושים ביותר ליהודי איראן, ואליה היו עולים לרגל במהלך השנה ובעיתות מצוקה קהילתית ואישית, בעיקר בראש השנה. ואנחנו יכולים לראות זאת במצגת. כאן אנחנו רואים את דלתות הכניסה לאתר של סרח בת אשר, הנמצא באזור לנג'אן של יד אספהן. ובית הקברות היהודי העתיק שבסמוך למערה של סרח בת אשר, פתח הקוקולו שמנהרת סתרים תת-קרקעית מיוחדת, המצויה באתר ומתחברת לפי האמונה לירושלים. מסביב לחצר המרכזית באתר בנויים חדרים-חדרים כדוגמת החנים האכסניות בארצות האסלאם, ובעת הביקור במקום מתמקמת בכל החדר משפחה יהודית. כאן אנחנו רואים את החדרים לעת לילה. העונה המסורתית של העלייה לרגל לסרח בת אשר היא תקופת חודש אלול, ראש השנה והימים הנוראים. אגב, כל התמונות מאתר סרח בת אשר הן מהארכיון המרכזי לתיעוד בעל פה של יהודי איראן בלוס אנג'לס, ארכיון שהועבר השנה ביוזמת פרופסור מנשרי למרכז באוניברסיטת תל אביב שהוא עומד בראשו. הרחבתי קצת על סרח בת אשר כי אני אחזור אליה בסוף ההרצאה. היו מנהגים שהפסיקו לקיימם בארץ מאחר שבסיסם הושמט בעקבות תנאי החיים במדינה היהודית. לדוגמה, באיראן לא נהגו לאכול חלב ומוצרי חלב בפסח בשל חשש חמץ, בעיה הלכתית שנפטרה בארץ בקלות. גם המודרניזציה וההתמערבות של העולים בארץ הביאו לביטול מנהגים, בין השאר בשל שינויים באורחות החיים בהשוואה לאיראן. כך למשל, מנהג חליצת הנעליים לפני הכניסה לסוכה שנחשבה למרחב מקודש. בסוכה נפרסו שטיחים ועליהם ישבו בני הבית מסביב לסופרי. מפת הארוחה. כאן אתם רואים את הנעליים מחוץ לסוכה? אבל בארץ עברו העולים לשבת מסביב לשולחן ומנהג חליצת הנעליים נעלם. גם המנהג שהיה מקובל ברוב חלקי איראן להדליק את נרות החנוכה בתשע צלוחיות שמן ולא בחנוכיה, מנהג שיש לו שורשים היסטוריים עתיקים, גם הוא נעלם כאן. כמובן, מאחר שהעולים החדשים לא רצו להיראות בעיני הציבור הישראלי כפרימיטיביים והעדיפו את החנוכיה הנחשבת מהודרת יותר. זה שיש למנהג שורשים היסטוריים עתיקים הם לא ידעו. נעבור לקטגוריה השנייה.
ישנם מנהגים שאינם מקובלים על רוב הציבור הדתי בארץ, אולם הם המשיכו להתקיים בריכוזים מסוימים של יהודי איראן בארץ. למשל, מנהג המלכות בערב יום הכיפורים. כאן אתם רואים את המנהג בבית הכנסת בשירז ב-1968. הרב או שליח הציבור מכה את הגברים בקהילה 39 מלכות סמליות, אות לקבלת הדין על חטאיהם ולבקשת סליחה וכפרה מהקדוש ברוך הוא. הלוקה נקשר לעמוד מיוחד או מכופף את גבו בהכנעה אל הקיר, והמלכה מצליף בבשר החשוף ברצועת עור, תוך כדי אמירה משולשת של הפסוק מתהילים עין ח' למד ח', והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, והרבה להשיב אפו ולא יעיר כל חמתו. הצלפה לכל מילה. לדעתי, מנהג זה המשיך להתקיים בארץ לפחות במשך תקופה מסוימת, בין השאר, מאחר והוא היה נהוג גם בקרב קהילות מזרחיות אחרות בארץ, ואפילו עד היום. בעבר, אגב, הוא היה נהוג גם בקהילות אשכנז, כפי שאנחנו רואים בציור מגרמניה מהמאה ה-18. עוד מנהג שאינו מקובל על מרבית הציבור הדתי בארץ, אך ממשיך להתקיים גם הוא במספר קטן של בתי כנסת פרסיים, הוא קריאת הקינה על חנה ושבעת בניה בטץ באב, תשעה באב, ולא בחנוכה. קינה הנקראת בפרסית יהודית הף ברדרון. וכך מתחילה הקינה. איה מדר הללם כון הלל, כמן דר מהנתו רנג' ומללם, בדסטקה פרן אקנון בזערי, גרפתרם נדרם רסטגרי. ובתרגום חופשי, אנא אמא, מחלי לי, מחלי, כי אני בדיכאון איסורים ודווי, ביד כופרים, כעת ספדי, שבוי אני ללא סיכוי לישועה. גם מנהג זה מקובל עדיין בכמה קהילות מזרחיות בארץ. הנה כאן אנו רואים את כיסת חנה, כיסה בערבית רסה, סיפור. סיפור חנה לתשעה באב בערבית יהודית עיראקית. יש מנהגים שהמשיכו להתקיים בארץ לפחות בעבר, בעיקר בשל היותם בעלי ערך קהילתי אתני סמלי מובהק, והם נחוגו בקרב המשפחה. למשל, חגיגת ערב איסרו חג פסח שבסל בבית סביב השולחן הארוך עם הסמלים המיוחדים, כפי שאנו רואים כאן בבית משפחת משה פרוסטמיאן המוכר לכולם ושערך שולחן לתפארת. שלא לדבר על חגיגות הרוזבר יום הגן ביום איסרו חג פסח, שבו רבים מהפרסים יוצאים משפחות משפחות אל הפארקים והגנים, מקום הריכוז העיקרי הוא כידוע בפארק הלאומי ברמת גן, למפגש קהילתי משמח המלווה כיום גם בטקסים פוליטיים. נדמה לי שבשנה האחרונה זה לא כל כך הלך, אבל גם מנהג הדיינו בליל הסדר ממשיך להתמיד במשפחות רבות, בעיקר בשל היותו כרוך בענאה ושחוק. לאלה שלא מכירים אותו, יש מישהו שלא מכיר אותו? דיינו? בעת קריאת הקטע בהגדה, אילו הוציאנו ממצרים דיינו, בכל פעם שמושמעת המילה דיינו, חובדים כל משתתפי הסדר זה בזה בבצלים ירוקים בשרניים שהוכנו מראש. הכל מצליפים בכל, הבעל באשתו, הבן באביו, האישה בילדה. מנהג זה הוא כמובן לא רק הזדמנות לחיסול חשבונות, אלא הוא מבטיח את ערנות המשתתפים למרות הטרחה וההכנות המתישות לחג, והוא משמש תזכורת למעמד העבדים במצרים שזכו למלכות מיד הנוגסים. הבצלים הירוקים והרעננים מהווים גם סמל לפריחה, לבריאות ולהצלחה בשנה החדשה. בשטח אחד ניכרת במיוחד ההתמדה במנהגים.
בתחום תרבות המזון והתרבות החומרית המתלווה אליה. רבים מהאיראנים המשיכו ואף ממשיכים כיום להשתמש בתשמישי מצווה הקשורים לארוחות בשבתות וחגים. כך למשל, מקדשים בכוס קידוש מאותרת מכסף שנצרפה באיראן, או משתמשים במפת שולחן איראנית מקורית לשבת המאותרת בפסוקים מהמקורות, וכמותה גם מפה ייחודית לפסח. כמו כן, תקופה ארוכה אחר עלייתם ארצה, עדיין משמרים רבים מיהודי איראן את המאכלים המיוחדים הקשורים לחגים, כגון אכילת אורס פול ושמיר, פולו ושיבית ברלי, בערב פסח, המסמל איחולים לשנה חדשה ירוקה ורעננה, וכן הכנת חרוסת בסגנון פרסי, כפי שאנו רואים כאן את מסיה יצחק רבני, זיכרונו לברכה, הרב של יהודי אספהן, ורעייתו תיבדל לחיים ארוכים, מכינים את החרוסת אלקה במתכון הייחודי ליהודי איראן, ועשוי מכל טוב, אגוזים, שקדים, צימוקים, תפוחי עץ, רימונים ועוד. אני כבר רואה פה את הריר על כל מיני שפתיים, סיבה טובה. והקטגוריה השלישית, מנהגים הממשיכים להתקיים בארץ לאחר שעברו שינויים משמעותיים. למשל, באיראן היה מקובל שאת ין הקידוש נותנים קודם לכל הסחרים, מגדול ועד קטן, ורק אחר כך לנשים ולילדות. יש משפחות המתמידות עד היום במנהג זה. אך נוכח ההבדלים הבולטים בין מעמד האישה בארץ לבין מצבה באיראן, יש משפחות בהן תואמים מיין הקידוש היום לפי סדר הישיבה או לפי סדר הגיל ללא הבדלי מגדר. לסיכום ניתן לומר כי חלק גדול ממנהגי החגים שהיו מיוחדים לקהילה הפרסית באיראן נעלמו בארץ. וגורלם היה דומה באורח סמלי לגורל השם סרח, שאיתה התחלתי את ההרצאה, שם שהיה מקודש מאוד באיראן בזכות פועליה של סרח בת אשר המופלאה למען קהילה באיראן במהלך הדורות. אבל בארץ נחשב שם זה כמאוס ובזוי, ונשים שנשאו שם זה בגאווה באיראן החליפו אותו בארץ לסרה במקום סרח, או אפילו לשם ניחוחי יותר כמו בוסמת ושמות אחרים. וברשותכם אקרא שיר שכתבתי בנושא, גם מופיע בספר שרקיע. לפני כן, אני לטובת אלו שאינם פרסים, אני רוצה רק להסביר משהו שמופיע בשיר, אבל כדי שאפשר יהיה להבין אותו, שהאיראנים נוהגים להשמיע קריאות לו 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 לו, מה שנקרא בפרסית קל, וכן להעלות קטורת שנקראת אספן בכל מיני אירועים משמחים, כגון כשנולד תינוק או בחתונה, וזאת כהבעת שמחה וכנגד עין הרע והשדים וכדי להבטיח מזל טוב והצלחה. למה זה לא עובר עליו? קריא את השיר. לא, אני רוצה את השיר פה. למה זה לא משיך? אוי, זה התחלה. קח אותו לסוף. לסוף, לסוף. זהו. זהו, תודה. סרח. בראש השנה עלתה דודתי מור וריחנום למערה של סרח בת אשר ונפקדה. סרח, שם קדוש באספהן. וכשנולדה סרח למור וריחנום, אהבילו ניחוחות האספנד עם צהלות הלולולולולו, שהרחיקו את השדים והרוחות הרעות, ורשמו לפקודתה חיים מתוקים ושלום. וביום פקודה
כששבה שרה לאוהלי יעקב, פקדו עליה כאן אבון אבותיה ומעללי שמה ונסתרחה. ויקרא שמה בישראל בוסמת. שרח, שם באוש בתל אביב. לא יעלה ולא יבוא, לא יגיע ולא יראה, לא ירצה ולא ישמע, לא ייפקד ולא ייזכר. שרח, בת אשר, נפקדה. ובכן, שרח בת אשר, אחת מהדמויות החשובות ביותר בהיסטוריה ובתרבות של העדה הפרסית, נפקדה. חלק גדול מהפרסים בארץ אפילו לא יודעים מי היא. וכמוה נעלמו נפקדו רבים מהמנהגים והמסורות של יהודי איראן בישראל, תרבות שלמה. בשנים האחרונות חלה התעוררות אתנית משמעותית בקרב עדות המזרח בארץ ובעקבותיהם גם אצל יהודי פרס. והמרכז היהודי האיראני החשוב שבמסגרתו אנו יושבים כאן, שהוקם באוניברסיטת תל אביב ביוזמתו של פרופסור דוד מנשרי, היא אחת הדוגמאות המוחשיות והטובות ביותר לכך. האם ההתעוררות הזו מרמזת על אפשרות של תחיית מנהגים יהודיים פרסיים חשובים שנעלמו או כמעט נכחדו בארץ? ימים יגידו, וגם אנחנו, אנחנו הקובעים. תודה רבה. תודה רבה לגברת אסתר שקלים. אני חושב שאסתר בהרצאתה יכולה הייתה לתת לנו גם את התובנה של המנהגים והשינויים שחלו בהם, גם את התיאור של המנהגים, וגם יכולה הייתה לסיים קצת בזיכרון ההיסטורי של המנהגים. וגם התהליך הזה של שימור הזיכרון ההיסטורי הוא תהליך מאוד מעניין שמתרחש היום בחברה הישראלית, ונראה לי שאפשר לעקוב אחריו בצורה יפה ביותר. אני מזמין את המרצה השני, את מר חן ברם, שייתן את הרצאתו על יהודי איראן בישראל בפריזמה של הדיון הביקורתי בשאלת המזרחיים. חן הוא אנתרופולוג ופסיכולוג ארגוני, הוא עמית מחקר במכון טרומן באוניברסיטה העברית, והוא עורך עבודות שדה בישראל ובקווקז בקרב הצ'רקסים ויהודי קווקז. הוא כותב עכשיו דוקטורט על קטגוריות אתניות ומדיניות רב תרבותית יהודי קווקז בין אירופה ואסיה. בהצלחה בדוקטורט. ערב טוב, אני רוצה לומר מילה אחת באנגלית לפני שאני אתחיל את ההרצאה. Some ideas that this lecture is based on is part is based of my mutual work with Professor Harvey Goldberg, and I want to give it a recognition here, and it will come out soon in an article called Sephardi Mizrahi Arab Jews Anthropological Reflections on Critical Sociology in Israel and the Study of Middle Eastern Jews Within the Context of Israeli Society, forthcoming in Studies in Contemporary Jewry. So if you want to see the general theoretical framework, you can find it there. But my part in our mutual work was reflecting to, let's say, different Asian communities outside the Arab world, and Iranian Jews, of course, is a very important example. Okay, I'll turn to Hebrew now. I prepared in Hebrew. אפשר לתת שתי פתיחות להרצאה הזאת. אני אתחיל את שתי הפתיחות האלה, עוד לפני שאני ניגש לעיקר, בשביל לתת לכם טיפה הרצאה, טיפה הרגשה, על מה מדובר. ואולי גם לתת קצת הרגשה לאורחים שלנו שלא מסתובבים בתוך העולם האקדמי. כיוון שהאחרים, אני חושב, אחר כך יראו ויכוח מאוד סוער, מאוד אקדמי, אולי אקדמי מדי בשביל שעת אחר צהריים מאוחרת הזאת, ולכן אני רוצה דווקא שתי הקדמות פחות אקדמיות לעניין הזה. לא מזמן היה אירוע מאוד מרגש בבית הנשיא,
וחנכו בו ספר חדש שרובכם מכירים אותו על יהודי איראן, יהודי פרס, בעריכת דוקטור חיים סעדון. במסגרת סדרה של מכון בן צבי. עכשיו אני כמובן מסתכן, כיוון כאנתרופולוג אני הולך לספר לכם משהו שאמר שם דוקטור סעדון, אני מקווה שלא אקבל רפלקציות מהצד שלי. בכל אופן, בין השאר דוקטור סעדון ציין שם שרבים מבני הדור השני והשלישי לא זוכרים את שורשיהם. מכון בן צבי נלחם בכך, אני קצת מקצר את הדברים. מוציאים אלפי מאמרים וספרים, דואגים להנחלת המורשת למורים. סדרת הספרים גולת הכותרת, הספר על יהודי האיראן החמישי בסדרה. וכאן דוקטור סעדון הוסיף פתאום משהו מעניין, שהוא אמר, אולי היה טוב אילו היה אפשר להמשיך את זה על קהילות אחרות, לא רק מזרחיות. עכשיו הדברים האלה של דוקטור חיים סעדון, בין הוא מתכוון לכך ובין אם הוא לא התכוון לכך, יכולים להתקשר לדיון מאוד מעניין שמתחיל בשנות ה... שנמצא ממש בהתחלה של כל הדיון הזה בסוף שנות ה-70, התחלת שנות ה-80, על המורשת של יהודי המזרח. והדיון הוא על תפיסה מכלילה של יהודי המזרח מול התפיסות השונות של קהילות יהודיות שונות. חיים הלל בן ששון בגיליון הראשון של החוברת פעמים, של כתב העת פעמים, הביא ספקות רבות לגבי האחדה הזאת של כל יהודי המזרח, והדברים של חיים סעדון הזכירו לי את הדיון הזה ואני לא אעריך בכך. אבל בין אם זה מקרה שזה נאמר בהקשר של יהודי איראן ובין אם זה לא מקרה שדווקא באותו ערב זה נאמר שם, הדיון הזה ביהודי איראן מאפשר לנו להסתכל מחדש על הקטגוריות המובנות מאליו. אנחנו מבינים את החברה הישראלית בצורה אינטואיטיבית, אפילו באמצע הלילה שהיא מתחלקת לשתי קטגוריות בינאריות, האומנם. מצד שני, הסתכלות על העולם הזה של הקטגוריות הבינאריות יאפשר לנו אולי לראות מאוד זווית את יהודי איראן. עכשיו עוד התחלה אחת, וזה כיוון שיש כאן שירים, ואי אפשר בלי הספר כבר ששמענו אותו, יש כאן שיר שכתבה אסתר שקלים, והוא נקרא התקווה. והיא אומרת כך, אבותיי לא התפללו לבעתי מזרח קדימה, משושן צפו ימה, אל השמש העולה בציון, ועלו, וטיפסו בחוף מערב, ותהו בסוף מערב, ותעו בסוד מערב, ותעו. ואני בכותל מזרח אשר במערב קדימה, חדש ימינו כקדם אפלל. עכשיו אני לא אעשה יותר מדי, השיר ברגע שהוא יצא לכאן אני רואה אפשרות לדון בו כשיר, ולא רק מה חשבה המשוררת, אבל תשימו שיש כאן, אפשר לפקור את זה בשתי צורות, מעבר למפגש הקשה עם המערב, המערב כאן הוא גם מקום קונקרטי, ובמובן הזה הוא שונה לחלוטין מהעולם של יהודי צפון אפריקה, שרואים את ישראל ממערב ולא במערב, וזה הבדל גדול מאוד. וכאשר אנחנו שואלים את עצמנו, חדש ימינו כקדם, אנחנו יכולים לשאול, האם הכקדם הוא הפרויקט של הרב עובדיה יוסף? כלומר, זה חדש ימינו כקדם, מזרח, או כקדם, זה קצת הרצאה שראינו כאן על מנהגים מאוד קונקרטיים. כאן אתם כבר רואים את הדילמה הזאת של מה קורה לזהויות כאן במדינת ישראל, ואיפה עומדת הזהות האיראנית של יהודי איראן מול זהויות אחרות. עכשיו, בעשר השנים האחרונות יצאה ספרות סוציולוגית רבה מאוד שעוסקת בשאלות האלה, ואני אתן לכם כמה דוגמאות. מזרחיים בישראל, קובץ מאמרים חשוב שערכו יהודה שנהב, חנן חבר ופנינה מוצפי אלר, שיצא ב-2002. יהודים ערבים, ספר שאני אתעסק איתו הרבה בהרצאה הזאת של יהודה שנהב, הספר של יואב פלד וגרשון שפיר, המהדורה האנגלית נקראה Being Israeli, הספר של ברוך קימרלינג, מאגרים, מתיישבים, ילידים, כולם מקדישים הרבה מאוד משקל לכל התופעה הזאת של זהות מזרחית, ובעצם הם אומרים, זהות מזרחית מופיעה כמוקד של משמעות
המגדיר גישה ליחסי כוח בתוך תהליך היסטורי מתמשך. מה שעומד בתוך ההגדרות האלה זה ביקורת על היחסים האתניים בישראל, הפניית תשומת לב לאופן שבו מובנה הידע על מזרחיות בישראל, ובמיוחד ביקורת חריפה מאוד על הסוציולוגיה הקונסנזואלית הקודמת בישראל. עכשיו, אני חושב שזה פרויקט חשוב מאוד, ובמיוחד הוא חשוב במקום שהוא מבקר את הסוציולוגיה הישראלית, במקומות שהיא אימצה בצורה לא ביקורתית את השיח ההגמוני במדינת ישראל. אבל המטרה שלי בהרצאה הזאת היא לא להראות את החשיבות, אלא להפך, לשים לב גם לכשלים שונים של השיח הביקורתי הזה, בלי לזלזל בחשיבות שלו. השאלה אם כן מבחינתי, באיזה מידה הדיון הסוציולוגי הזה, והקורפוס הספרותי והתיאורטי הזה, על מזרחיים והזהות מזרחית, עוזר לנו במשהו להבין את יהודי איראן בישראל, או אולי הוא דווקא יש לו נקודות עברות לקבוצה כמו יהודי איראן. ואני אתחיל דווקא עם הקשרים היסטוריים, כי הדיון הזה יש לו הקשר היסטורי מאוד חשוב, למרות שזו ספרות סוציולוגית, יותר ויותר הסוציולוגים מבינים את חשיבותה של ההיסטוריה ומקדישים למקום. שפיר ופלד למשל, משתמשים בדוגמה של יהודי תימן כאב טיפוס למפגש הבעייתי בין יהודים מהמזרח לציונות שבה הגמוניה אירופאית. יהודה שנהב עושה יותר מזה. הוא מקדיש ספר שלם, היהודים הערבים, למה שהוא רואה, הוא מתאר כנקודת האפס במפגש הזה. מה הוא עושה? הוא מנתח את המכתבים וגם את המעשים של אנשי פלוגת סולל בונה באבדן. הם מגיעים מישראל, 1941, הם נמצאים באבדן, הם פועלים בעיראק ובאיראן, והוא מנתח את המפגש הזה בשביל להראות את המאפיינים של המפגש בין שיח ציוני הגמוני לבין יהודים מקומיים. הטענות המרכזיות של שנהב הם, שבעצם העובדה שהשליחים האלה הם חלק מפרויקט שהם בעצם משרתים את הבריטים במזרח, יחד עם הקשרים שלהם לממסד היהודי, בתנועת העבודה, אולי נגיד בצורה כללית, מצטרפים ביחד ויוצרים מפגש שיש לו מאפיינים קולוניאליים בולטים. כחלק מזה קוראים כמה דברים. היהודים המקומיים עוברים משהו קורה הדתה, זאת אומרת, הם יכולים להתאפס רק כמסורתיים, לא כמודרנים, לא כמסורתיים, חילוניים, אלא רק כדתיים. ודבר שני, הם יכולים להתאפס ככה רק כדתיים, כיוון שאחרת הערביות שלהם בולטת, והערביות הזאת מהווה בעיה לשיח הציוני. עכשיו, קודם כל בניתוח הזה יש מאפיינים חשובים, וכבר ציינתי את עמדתי הבסיסית, שהיא לא דחייה, אלא ביקורת מתוך ניסיון לקבל חלק ולדחות חלק. אבל מה אין בניתוח הזה? אין בו התייחסות להקשרים שבהם מתקיים המפגש הזה. קודם כל, באופן מפתיע, אין בכלל התייחסות להקשר של התקופה, מלחמת העולם השנייה, וזה יוצר בעיה גדולה שאני לא אכנס אליה כרגע. הדבר השני, אין כאן התייחסות להקשר היסטורי וקהילתי ספציפי, כלומר, להבדלים בין הקהילות במרחב שבו מדובר. המיקום המרכזי של השליחים האלה הוא באבדן, באיראן. בפועל, בספר, אין כמעט התייחסות ליהודי איראן, הם מוזכרים מדי פעם, אבל הכותרת של הדיון היא יהודים ערבים. כלומר, בעצם, היהודים בעיראק. יהודי איראן, במונחים של השיח המזרחי, מודרים מהדיון. עכשיו, מעניין שרק מקום אחד בספר מתייחס באופן מאוד מפורט ליהודי איראן, במקום שהטיעון מאוד משרת את הכיוון הכללי של יהודה שנהב לדעתו. וזה קורה כאשר הוא מתאר מכתב מרבנים בירושלים לראשי עדת יהודי פרס, 1944, מירושלים לאיראן, שנכתב ב-44, חתומים על המכתב הזה כמה חכמים מישיבת פורת יוסף, בחלקם חכמים מהעדה הפרסית שהגיעו לארץ. אחד מהם היה הרב יהודה צדקה, שלימים נעשה ראש ישיבת פורת יוסף. והמכתב הזה בעצם מזהיר את היהודים באיראן
מי השדרים האלה. אני אקרא לכם את המכתב כמו שהוא מופיע בתרגום, לא בגוף הטקסט אלא בהערת שוליים ארוכה בסוף הטקסט. זה המקום היחידי בספר שבו יש תרגום מפרסית לעברית. רבותיי הנכבדים מישראל ואיראן, אנשים אמונים ובטוחים שהגיעו ארצה לא מזמן מסרו לנו הודעה בחודשים האחרונים כי חלק מצרי פלסטינה שלא היו כלל מאמינים באלוהים ובתורת משה באו לאיראן ועוסקים בלימוד ובחינוך של ילדי וצעירי ישראל האיראנים. לצערנו צעירי פלסטינה נוהגים בניגוד לתורת ישראל ללא כל תרבות וחינוך, עוסקים בחילול קודש ואלוקים. הדבר היחידי שמקשר אותם לעם היהודי הוא שהם מדברים בלשון הקודש ולפעמים בוחרים לעצמם שמות עבריים. הוציאו ילדיכם מידי הצעירים הפלסטינים האלה, המרחיקים את ילדיכם מתורה ואלוהים, הם כופרים. הסכנה לקיומם בתוכנו היא גדולה מאשר לגדול עם נוצרים ובהיים. כי בעצם אנשים צעירים אלה המציגים עצמם כציונים וכמאמינים בדרך זו מרחיקים אתכם מדתכם ומאמונתכם. שמשנהב עושה, הוא משתמש בזה בשביל ללמד על התמסדות הפרקטיקה הדתית בתוך הלאומיות. שהלאומיות באה ומציגה את עצמה באצטלה קצת דתית. השליחים באים ועולים על הבמה בבית כנסת בשבת ומדברים שם את הדברים שלהם למשל. אבל מה אומר שנהב? בעצם מה עושים הרבנים במכתב? הם מציעים נקודת מבט לא חילונית ומזהירים במילותיו של שנהב מקולוניאליזם תרבותי של הציונות הלאומית. עכשיו קודם כל שנהב מעלה כאן סוגיה שלא צריך לבקר אותה, לבטל אותה במחי יד לכל מי שמכיר למשל את הסוגיה של יבניאלי בתימן וכיוצא בזה, אבל הבנת הסאבטקסט של המכתב הזה, כמו שאני מבין אותו, מצריכה דיון היסטורי שהוא הרבה מעבר להנחות יסוד של הדיון הפוסט-קולוניאלי. ובעצם נוגע בדברים ששמענו בדיון הקודם, ממש בהרצאות הקודמות. נצר, ירושלמי ואחרים מלמדים אותנו שבאיראן היו מגעים מוקדמים עם יהודי אירופה, עם הציונות גם כן. המוטיבציה להם באה במידה רבה גם מיהודי איראן עצמם, לא רק מקולוניאליזם תרבותי. צריך להבין את ההקשר הזה, על רגע המשבר והקושי, מעליית השושלת הקג'רית ועד תחילת המאה ה-20. אז לא מדובר כאן רק בכוחות חיצוניים שקופים קולוניאליזם תרבותי, אלא בתמונה מורכבת הרבה יותר. האזכור של הבאיים בטקסט רומז לזה בצורה ברורה, שהרי הבאיות לצד הציונות ולצד השפעות מערביות נוצריות, היו ערוצים שאליהם פנו חלק מצירי הקהילה במצב המשברי הזה. המכתב, אם כן, לא רק מייצג עמדה חרדית ירושלמית נגד עוולות הציונות, אלא יש בו הד לשיח פנימי של יהודי איראן. וזו כמובן עמדה שונה לחלוטין, או ניתוח שונה, מהניתוח של שנהב. אם ככה, ההרגשה שלי שהסוציולוגיה ההיסטורית כאן, המזרחית, מפספסת. היא יוצאת מתוך הקשרים פוסט-קולוניאליים רחבים מדי ומסידה משהו. אני אתן לכם עוד כמה דוגמאות בלי להיכנס לפרטים. דוגמה אחת, הנחת יסוד של כל הדיון במזרחים בישראל הוא הבחנה קטגורית בין שתי עמדות. עמדה אחת היא העמדה של הקולוניאליסטים האירופים האשכנזים שבגיעים מרחוק לסביבה אחרת. העמדה ההפוכה היא העמדה של יהודי המזרח שהם יהודים ערבים שנעים בתוך המזרח עקב כוחות של הקולוניאליזם וכיוצא בזה. אבל היכן נמצאים יהודי איראן? ולא רק יהודי איראן, גם יהודי קווקז, גם יהודי בוכרה ששמענו עליהם. האם הם זזים בתוך המרחב התרבותי שלהם, או שהם באים ממרחב תרבותי אחר? אתם רואים שכבר השאלה מורכבת ודי בכך. לא ניכנס כאן יותר מזה, אפילו הביטוי הזה, פרסי מידונה, הוא חלק מהעניין הזה. שהם בעצם באים לכאן, שומעים הרבה ערבית, אבל זרים. ואני חושב שהביטוי הזה נולד קודם כל דווקא מדוברי הערבית. מהיהודים דוברי הערבית, אבל זה נושא שאפשר עוד לחקור אותו יותר. עכשיו, עוד שתי מילים על העניין הזה של השליחים האלה באבדן. השליחים האלה מתוארים כפשוט שליחים אשכנזים בעולם מזרחי. שמסתכלים כאן לא רק על ניתוח הדיסקורס, שזה הגישה התיאורטית הרווחת כאן, אלא על הפרטים, רואים שהשליחים האלה הם אנשים מורכבים, ויש בתוכם זהויות שונות, מצד אחד אנצו סירני,
ספרדי, איטלקי ממשפחה אריסטוקרטית. מצד שני, אנשים כמו למשל חי ססחרוב, בוחרי, אסה יקוטיאל, זאת אומרת יקוטיאל איסייב, קפקזי. אלה חלק מהשליחים האלה, ושוב פעם, התיאור הזה של שנאב נסדק, שאנחנו מסתכלים על הפרטים, למרות שבוודאי חלק ממנו חשוב, ויש, לא צריך לדחות את כולו. עכשיו, הנושא הבא שאני רוצה להזכיר כאן, הוא כל הנושא שבעצם התחלנו לדון בו, וכל העניין של מפגש עם הגמוניה. והעניין הזה של מפגש עם הגמוניה הוא בעצם הדבר המרכזי, שמייסד את השיח הזה הפוסט-קולוניאלי ואת השיח המזרחי בישראל במיוחד. ועוד פעם, כשאנחנו מסתכלים על יהודי איראן, א', אין שום ספק, המפגש עם הגמוניה של יהודים אירופאים, אשכנזים, הוא חזק, הוא משפיע, ולא צריך לדחות את הדברים האלה. אבל לצידו יש מפגשים נוספים. חלקם קורים אפילו לפני קום המדינה. כשאנחנו קוראים את הדברים של חנה טהון, שכותבת ב-1950, כי בהשפעת מורים ופקידים ספרדים של אליאנס, וכדוגמת יוצאי שאר ארצות המזרח, נצטרפו עולי פרס לעדה הספרדית, ואחר כך אומרת, אבל אחר כך נפרדו ממנה ויסדו את הוועד הכללי של העדה הפרסית, הכולל גם את יוצאי אפגניסטן, ואחר כך היא ממשיכה ואומרת, ובשל בשל הבדלי מנהגים והשקפות הראו סכסוכים בבני העדה, והופר השלום בוועד, עד שנתפלגו לחמישה ועדים. אז אנחנו רואים כאן עולם הרבה יותר מורכב. יש כאן מפגש עם הגמוניה אשכנזית שקיימת. יש כאן מפגש עם הגמוניה ספרדית. יש כאן גם מפגש פנימי, כיוון שאין יהודי איראן, אלא יש לנו, כן, איספנים, שירזים וכיוצא בזה. כל מיני קהילות שונות שיוצרות כאן קהילה חדשה, כעדה איראנית. עכשיו, על הדברים האלה בעצם לימדה אותנו ג'ודי גולדסטיין במחקר אנתרופולוגי שהוא בעיניי מחקר מאוד חשוב, רק הבעיה הוא מ-1900, הוא מתעד את עולם של סוף שנות ה-70. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה מתוך העולם הזה רלוונטי להיום ומה לא. אבל היא אומרת, כשהיא מסתכלת איך מתגבשת זהות כללית של יוצאי איראן בישראל, וחלקכם שיושבים כאן בקהל, אני בטוח שפגשו אותה, אולי לא זוכרים אותה, במקומות שהם נאספו באותם שנים, שאז הייתה, כמו ששמענו קודם, גם כן איזושהי עלייה, התעוררות אתנית כזאת. והיא אומרת שרוב האנשים הצעירים אומרים שלמרות שהם לפעמים מופלים לרעה כמזרחיים, הם מרגישים שיש להם יותר מה להרוויח כקבוצה אתנית איראנית. העדה האיראנית. זאת זהות שהיא שונה מזהות מזרחית כללית, והיא בטח שונה מזו של קבוצות מזרחיות אחרות כגון המרוקאים. יותר מזה, גולדסטיין אומרת שבמודלים של פעולה קולקטיבית, האיראנים מסתכלים גם על אשכנזים וגם על מרוקאים, וביחס לשתי העמדות האלה, ואולי עמדות נוספות, הם לוקחים חלק מהמודלים, וחלקם פועלים אל מול המודלים האלה, ובונים את המודלים שלהם. במידים אחרות, להיות יהודי איראני בישראל, זה לא רק להיות לא אשכנזי, במקרים רבים זה גם להיות לא מרוקאי. כיוון שחלק מהמשפחה שלי באה מעיירה, שבה יש רוב מרוקאי, אבל לא רוב מוחלט, ובית כנסת של יהודי איראן, אני יכול לומר לכם חד וחלק שההרגשה הזאת היא ברורה לחלוטין. זאת אומרת, הזהות נבנית אל מול הזהות הצפון אפריקאית ולא רק אל מול זהות אשכנזית. וגם ההגמוניה מתחלפת כאן, כי השאלה היא גם ההגמוניה ברמה המקומית של הכוח הפוליטי, הכלכלי וכיוצא בזה. זה הוא מראה לנו ברמה התיאורטית על עוד הטיה בשיח הביקורתי. השיח הביקורתי עסוק במה שאמרה פעם חוקרת חשובה, back to the state, המדינה. עכשיו, אין ספק שהמדינה היא השחקן החשוב ביותר. זה לא מבטל את היותה של החברה יחידת ניתוח אנליטית בפני עצמה, שצריך לבדוק מה קורה במפגשים האלה בין קבוצות שונות בתוכה. אז אם אני אקפוץ כאן על הרבה מאוד דברים ואני אלך הלאה, הדיון אפשר למצות אותו בעניין פשוט. איך עדיף להבין את החברה הישראלית? איך עדיף להבין קבוצה כמו יהודי איראן? במודל בינארי או במודל של ריבוי?
כמובן זה לא מוציא אחד את השני, אתה יכול לקחת את שניהם בהזדמנויות שונות, אבל מה שאני מנסה לעשות הוא להכניס פנימה את הריבוי, כיוון שהבינאריות שורה בכל פינה, גם בחיים החברתיים וגם בניתוח האקדמי של החיים החברתיים הללו. עכשיו, בכל זאת, עברו הרבה שנים מאז המחקר הזה של גולדסטיין שהזכרתי, ויכולים לשאול איך אנחנו מבינים, איך אפשר להסתכל היום על החוויה הזאת של יהודי איראן בישראל? באיזה מובן זה מקרה נוסף בהתנסות של קבוצות מזרחיות? באיזה מידה נכון יותר לבחון את זה, את ההתנסות הזאת כשלעצמה? מאמר שכתב פרופסור דוד ירושלמי שיצא ב-2002, הטיעון שלו הוא שבסופו של דבר ליוצאי איראן חוויה שונה משל קבוצות מזרחיות אחרות. והוא מונה כמה מרכיבים שמייחדים את החוויה הזאת. כמו למשל עלייה מרצון ולא פליטות, יכולת לחזור כל הזמן, ומרכיבים נוספים שאני לא אפרט אותם כאן. מה שמעניין שירושלמי שהוא היסטוריון, מתרכז דווקא במשתנים חברתיים, ועוזב את המשתנים ההיסטוריים, למרות, אולי בגלל שהם כל כך ברורים מאליו עבורו. והוא כותב מאמר עכשווי, אבל לי נראה שההקשר ההיסטורי מאוד מאוד חשוב כאן, בהבנה של האינטראקציה השונה של קהילות שונות, נאמר במזרח התיכון המורחב עם הציונות. עכשיו, בגדול אני מסכים עם ירושלמי שרוב יהודי איראן, ההשתלבות שלהם כרוכה פחות במאבק נגד הגמוניה, הם ממקמים את הסיפור שלהם בתור חוויה ציונית, מקבלים את הנרטיב הציוני, גם אם יש לפעמים ביקורת, משולבים בממסד, אנחנו יודעים איזה כבוד ניתן בכינוסים מהסוג הזה לאנשים כמו דן חלוץ, קצב, מופז וכיוצא בזה. דמויות חשובות סמלית בהבניה של זהות איראנית. אבל צריך לשים כאן לב לעוד משהו. לרב קוליות שקיימת. למרות זה, צריך לשים לב שיש דמויות איראניות שמייצגות בצורה בולטת זהות מזרחית. מזרחית קודם לאיראנית. הדוגמה הכי בולטת זאת שולה קשת, שהיא אומנית, והיא עומדת היום בראש תנועת אחותי. שהיא תנועה, הייתי קורא לה, פמיניסטית, מזרחית, מיליטנטית אפילו, של מאבק חברתי. וקשת בעצם מבקשת לייצג, אני קורא מתוך משהו שהיא כתבה, אומנות מזרחית המבקשת לקיים סדר יום חדש, המכיר בקשר בין אומנות לבין דיכוי אתני ומגדרי, אומנות המחויבת לצדק חברתי ולפלורליזם, ומנכיחה מרחב נשי מזרחי. אז שוב, גם אם יש לנו קול דומיננטי, יש קולות נוספים ויש ריבוי קולות בקרב יהודי איראן. עכשיו, כדי לראות את הריבוי הזה, אני אסיים בזה שאני אציע כאן כמה צירים שבעזרתם אני מציע למחקר עתידי איך אפשר להסתכל ולהבין, ויש כאן בעצם השערות, את החוויות השונות, את הריבוי הקולות של יהודי איראן בישראל. הדבר הראשון, צריך להסתכל כאן על הבדלים בין דורות ובין עולים בתקופות שונות. יש דברים שמחברים את כל יהודי איראן, יש גם הבדלים אדירים בין העליות השונות, אבל לא פחות חשוב מזה להסתכל על המשתנה הבין-דורי עצמו. הרבה פעמים אנשים, כמו שולה קשת וכמו אחרים, שגדלו דור שני בישראל, במקומות שבהם לא נשמרו הדברים ששמענו עליהם קודם, אלא נעלמו לאט לאט, הם מפתחים זהות מזרחית. זה מאוד קשור גם לקונטקסט. אם בעיירה שתיארתי קודם, יש בית כנסת איראני, יש סיכוי שתישאר זהות איראנית. בדרום תל אביב של קריית שלום וכל האזורים שמסביבה, אפילו אם יש מקום כזה, ההקשר האורבני והמזרחי יוצר חוויה אחרת. ולכן ההקשר כאן הוא חשוב, וההקשר הזה הוא גם הקשר מעמדי. וההקשר המעמדי מאוד חשוב להבנת יהודי איראן, כיוון שיש הנחה, אני לא נכנסתי לזה כאן, אבל גרשון פלד ושפיר, פלד ושפיר למשל אומרים שמזרחיות זה אתנו מעמד. מראש זה קשור למעמדות מסוימים. כשאנחנו מסתכלים על האיראנים בישראל, זה ברור לנו שאנחנו לא שם. יש לנו קבוצה מאוד מגוונת, שאולי רב בה יותר המעמד הבינוני, מאשר מעמדות נמוכות, וכל העניין הזה של האתנו מעמד איננו רלוונטי במובן הזה. הדבר הנוסף שאני מציע להסתכל עליו, ואני כמעט מסיים, הוא העניין של ג'נדר. זהו. אני אסיים בעניין הזה. נשמור את ה... רגע, ג'נדר.
נשים, מה? לכן לקחתי את זה, כי ידעתי שאותי תוכלו להוריד, אבל את הנשים לא. כן, לעניין של הג'נדר. תראו, אני חושב שזה לא פלא שמצד אחד אנחנו לוקחים את דן חלוץ כמודל, ומצד שני אנחנו רואים את שולה קשת. ולא פלא, מופז, ולא פלא שאנחנו מסתכלים אפילו על השירים של אסתר שקלים, למרות שהיא קרובה יותר, לדעתי, מתוך התצפיות שלי, לעולם של חלוץ מאשר של קשת, אני זוכר את המפגש שלכם בגלריה בירושלים, זה מצב מעניין שהאנתרופולוג מדבר עם השבט. כן? אז אני זוכר מפגש כזה בין אסתר לשולה קשת, זה ברור כאן הדברים, אבל לא פלא שגם כאן בשירים נוכחת מזרחיות. העניין הזה של הנשים, וזה מתקשר להרצאה האחרונה שאנחנו נשמע של דוקטור פרידה גולדין, כיוון שבמקרה של הג'נדר, ההבדלים האלה בין פנים לבין חוץ, ובמיוחד העניין של אוריינות, אני מזהה הבדל מאוד גדול בין זהות איראנית אצל נשים שיודעות את השפה, ועוד יותר מזה, נשים שהן לא רק יודעות את השפה, יודעות לקרוא ולכתוב. המגע שלהם עם התרבות האיראנית הגדולה, והקשרים של תרבות יהודית איראנית ותרבות איראנית הם מאוד משמעותיים. לעומת זאת, כשאנחנו בתוך התרבות האיראנית הקטנה, אנחנו מקבלים עולם של פולקלור, ואפילו בצורה קיצונית, נשווה שני ספרים. דורית רביניאן, עד כמה שהספרים שלה הם איראנים, הם גם מזרחיים, מתארים נשים מזרחיות. לעומת זאת, אני לא יודע כמה מכם מכירים, ועם זה אני מסיים באמת, את הספר הנהדר של אבי שמואליאן, חמניות מוכות ירח. המאגר שם כותב על עולם איראני לחלוטין, שנוכחים בו מיתוסים איראניים, שאנחנו יכולים לראות את ההשתקפות של ההרצאה ששמענו מדן שפירה, שאיך הדברים היהודים והדברים הזורואסטרים והדברים המוסלמיים, יש בהם איזה שהם מגעים מעניינים, בתוך רומן שנכתב כאן בירושלים, וכאן הבדלי הג'נדר והבפנים בחוץ כמובן משפיעים. תודה. תודה רבה לכן על ההרצאה המרתקת שלו. באמת שהייתי שמח לנצל את זכות היושב ראש כדי גם לדבר על היחסים בין נושא ההרצאה לבין המושא של ההרצאה. דיברת על פרופסור ירושלמי, הזכרת את הדברים שלי בבית הנשיא, ובהחלט הדברים מרתקים. אני אתאפק ולא אעשה את זה כרגע, למרות שהייתי רוצה לומר את הדברים בצורה די ברורה, כי אני שומע קולות שלא תמיד מי שאומר אותם גם מתכוון להם, אבל זה לא חשוב. כרגע אני אשאיר את הדבר הזה לדיון שאני מקווה שיתפתח לאחר ההרצאה האחרונה שנשמע עכשיו, וניתן את האפשרות למרצה השלישית להרצות את הרצאתה. I have the honor to invite Dr. Farida Goldin. She is a writer and a lecturer, and she will talk about Words on Fire, Contemporary Iranian Jewish Women Writers. Please. Kanban Tse Dangit. Thank you for making me a doctor so quickly. Not yet. First, I would like to thank Tel Aviv University and the Center for Iranian Studies for having me here. I particularly would like to thank Professor Meir Litvak and Professor Menashri and Yerushalmi. I know it takes a tremendous amount of work, care, and financial resources to make a program like this possible. I'm truly honored to be here. What I'm going to share with you in a few minutes is the last section of a much larger piece on Iranian Jewish women writers, their background, their history, the reason they wrote, and more importantly, the reasons they didn't write. This particular piece addresses the literature, the prose literature, of Iranian Jewish women, not in Persian, but in other languages, particularly in English and in Hebrew. Iranian Jewish women in exile have surpassed their foremothers in creating works of literature, writing more books in the last two decades than during over 2,000 years of Iranian Jewish history, be it novels by Dorit Rabinyan, Gina Nahai, and Dora Levi Musannen,
or memoirs by myself and Roya Hakakian, Iranian Jewish women have proven that with access to education and freedom of speech, two elements that were denied to them for centuries, they can shine. The books show the fire within the Iranian Jewish women to endure hardship, to advance their impossible circumstances, and to survive. The writing by the three novelists, by these three novelists, Dorit Rabinian, Gina Nahai, and Dora Mosanen, typically feature Iranian Jewish life. Their stories are wrapped in mythical fantasy and the exotic. In her first book, Persian Brides, the Israeli writer Dorit Rabinian captures Jewish women's lives in the smaller, forgotten centers of Iran, corners of Iran. Growing up in Kfar Saba, she told me, the neighborhood children made fun of her background, following her on the streets, yelling, Parsi, Parsi. Instead of distancing herself from her heritage, Rabinian found herself obsessed with the country of her ancestors. She loved listening to the sometimes bizarre, sometimes fanciful stories the women of the family told and retold of Iranian Jewish life. At the same time, she had trouble juxtaposing this magical, cozy, and warm remembrances that her family had created in Israel with the grim media images of Iranians. She told me, and I'm quoting, I watched the angry faces of Iranian men on my TV, fists clenched, eyes bloodshot with anger, calling for the destruction of Israel, for my destruction. It is surreal because in their faces, I also see my uncles, my father, and the men who have shown me nothing but love. I have a hard time separating the two. Why do they hate me? Who are these people to deny me a visit to my ancestral home? Why do they deny me the sights and sounds of a country I carry with me every day? By choosing magic realism to write Persian Brides, Rabinian reveals her own understanding of the culture, which is both enchanted and unreal. Drawing on superstition her Iranian ancestors practiced, the book is filled with scenes of evil jinns and in the hammam, and old Judeo-Persian words, or Judi, long forgotten by most Iranian Jews, but the oldest. The result is a fascinating, mystical story. In her second novel, Our Weddings in Britain and A Strand of Thousand Pearls for the U.S. market, Rabinian chooses a more realistic style. Although once again she depicts Persian weddings, the setting is Israel, obviously a more familiar place for the author. She adds another theme in her family life, the difficulties of immigrants in Israel. Her protagonist, named Iran, falls asleep, quote, before she allows herself the soundless tears of immigrants, in which were blended her regrets for the place she had left with fears of the place she was heading for, end quote. Whereas Persian Brides shows a long-gone magical homeland, Our Weddings, her second book, pierces into the reality of life as immigrants, lonely and troubled sometimes, even in the Holy Land. Our second author, Gina Nahai, was born in Tehran, but spent much of her younger years studying abroad. Her father, Mr. Barkhordar, told me that the situation was never ideal for Iranian Jews, less so for the Iranian Jewish women. He sent Gina to a Swiss boarding school so she would learn to be independent, knowing that someday she would leave for a different country. He added, I never thought my daughter could reach her potential as a Jewish woman in Iran. At the onset of the Iranian Revolution, Gina and her family emigrated to the United States. Living in California, Nahai studied political science and was awaiting her acceptance to the law school when she started recording life stories based on anecdotes that women in her family exchanged as they gathered in the kitchen to cook. Like Rabinian, she found in these tales the impetus for her first novel, Cry of the Peacock. By the time her admission papers to law school arrived, she had decided on a change of career and instead studied creative writing. Cry of the Peacock
presents Jewish women's life journey during the 19th and 20th centuries in Iranian history up to the Islamic Revolution. Nahayi chooses Isfahan, the birthplace of her maternal grandparents, as the setting for her compelling plot. In this book, as well as in her second novel, Moonlight on the Avenue of Fate, Nahayi concentrates on women's lives in the Jewish ghettos, their victimization by the Muslims, abuse by their own male co-religionists, and their unbroken will to survive. The author's masterful use of myths and traditional style of exaggeration give her first novels their Persian flavor. Like Rabinian, Nahayi employs magic realism to tell stories that are foreign to her, even if they emanate from her Iranian heritage. Roxana, the heroine of Moonlight on the Avenue of Fate, grows wings at night and flies away from the Mahalleh, the intolerable life in the Jewish ghetto, and in her husband's home, leaving her daughter behind. Later, she finds her way to Los Angeles to reunite with her daughter. However, her guilt swells within her, and she blows up to an enormous size. She confesses, "There is a sorrow within me, so deep I have not been able to give it a name." Moonlight on the Avenue of Fate is the tale of a Jewish woman's dream to leave the Mahalleh, the ghetto, behind, however huge the cost. It is a mother-daughter story and is an immigrant story. In her third novel, Sunday's Silence, Nahayi departs from the themes of her previous novels and writes about a small sect of snake worshippers in the Appalachian Mountains. She told me that so many of her readers thought that Jewish life in Iran was primitive that she wanted to prove that American life can be strange as well. She is currently finishing her latest book, Dreams of a Caspian Sea. Set in Iran is a story of a Jewish girl who is slowly growing deaf. It is also a story of dealing with loss. Both Dorit Ravinian and Gina Nahayi portray Iranian Jewish life in the ghettos of Iran and the strong women who struggle to survive. They both explore the sorrows and the rewards of exile. Similarly, Dora Levi Mosannen chooses these familiar topics in her two books, Harem and Courtesan. Her sense of alienation and exile is, however, more personal. Born in Israel of Iranian parents, at age 9 she returned to Iran when her parents decided to rejoin the extended family. Having seen Israeli women wearing shorts and serving as soldiers carrying Uzis on their shoulders, she was shocked at the sight of chador-clad family members in Iran. At the onset of the Islamic Revolution, Mosannen fled to the United States. However, she feels like a citizen of three countries, even though she will not be able to return to Iran because of her Jewish religion and her Israeli birthplace. Therefore, she found it quite shocking when her French publishers decided to erase a strong part of her identity on the French edition. She told me, "I turned the book to the back cover, searching for my bio, and this is what it said. Dora Mosannen is an Iranian who lived in the United States. No mention of being born in Israel, living in Iran, and fleeing the revolution. No mention of her name, Levi. Apparently, my Jewish identity," she said, "didn't sit well with my French publishers." Harem and Courtesan, published in 2002 and 2005, are tales of intrigue and the fantastic, of Jewish women in the Persian harems and more. I asked Mosannen if she could respond to the criticism that her books are pornographic. She replied that she thinks of them as sensual and lush. She added, "Sensuality was so organic to the story that I never stopped to think that I might be criticized." By writing such a sexually open book, Mosannen crosses another cultural and gender boundary of her Iranian background in many ways. The three novelists, Rabinian, Nahayi, and Mosannen, portray the sometimes forgotten Jewish women as multifaceted, fascinating characters who can endure and survive the Jewish ghettos, search for independence, and influence a king. Iranian Jewish women are portrayed as sometimes exotic, but never dull, and certainly no longer silent.
In her book, Moonlight on the Avenue of Faith, one of Nahai's Iranian immigrants to the United States says, "This is the land of choices and chances." He adds, "This much I know about living in exile. You can love the old country all you want. Sometimes exile is the best thing that can happen to a people." In the months following the revolution of 1979, many Iranian Jews believed that they would eventually return to their ancestral home. Decades later, they are becoming more comfortable in their adopted homelands and the Western democracies that have hosted them. Consequently, many have lost their fear of sharing their inner thoughts, a taboo strictly observed by the old culture. Although the revolution destroyed Iranian Jewish communities, many Iranian Jewish communities that date back to the destruction of the First Temple, it has also been a blessing. Comfortable with their newly found freedom of speech, Iranian Jews outside their ancestral homeland have researched their history and background at a furious pace. Newly found voices have given women's literature another dimension by the publication of two books of memoirs, My Own Wedding Song, 2003, and Roya Hakakian's The Journey from the Land of No, 2004. Modesty and secrecy prevented Iranian women, especially Jewish women, from recording our life narratives until very recently. Writing of self is frightening. It has consequences. Life narratives cannot possibly explain the author's life alone without involving other family members and friends. Even before I decided to write my autobiography, I received messages from family members threatening lawsuits if I spoke about family matters in my lectures. From our Iranian past, we have imported to the West the taboo against speaking and writing candidly. Both Roya and I agree that writing and publishing our memoirs gave us sleepless nights. We feared the disapproval of family and friends. We fear the backlash of emotional exposure that terrifies most writers of memoirs. Being Iranian Jewish women made the sharing of these private stories even more daunting. Two striking sections of these books of life narratives are the prologue to the Wedding Song and the last chapter of The Journey from the Land of No. In both, words are on fire. When I was a teenager, my father burned my books because family members complained that they could corrupt a young woman. I walked into the kitchen one early morning to find my books in a wood-burning stove. This book burning wasn't new. Relying on the mercy of whatever government was in power, we, the Jews, tried not to cross the ever-shifting political boundaries, not to make waves culturally or politically. Years earlier, my father had burned his younger brother's papers on poetry during the coup of 1953, as the Shah's agents searched the neighborhood for revolutionaries. In a similar episode, Hakakian's father burned her books before they fled Iran in 1979. Hakakian felt as if her father burned her books to punish her for what should have never been a crime. The cycle is then complete. Words have been more dangerous than swords in Iran, both during the reign of the Pahlavis and under the Islamic government. It is therefore not surprising that Jewish women didn't write earlier. It has taken them so many years to produce the first autobiographies. Exile, again, is a strong theme in both books. There is also the attempt to safeguard the stories of those who have come before us, who had endured oppression and poverty, whose stories would have been lost forever. In conclusion, it is important to note that prose literature is a relatively new genre in Iranian literature, especially for women. Until recently, Simine Danishvar was the only prose writer in Iran, female prose writer. Her novel Savushun, published in 1969, was the first by an Iranian woman. Jewish women wrote much later. Elhame Yaqubian published her first novel, Daryaye Khamush, The Silent Sea, in 1994. Homa Sarshar published a play and two volumes of her essays, Dar Kuche Pas Kuche Haye Ghurbat,
in the back alleys of exile only after she was in exile in 1993. These books, if available at all, are still in Persian only. The non-Jewish women writers have flourished in Iran. According to a New York Times article, 370 women have published novels in the last decade, and Iran's best-selling fiction lists have become dominated by women. Since the Jewish population of Iran has plummeted from over 100,000 to 25,000, roughly, there is little hope that Jewish women will create any works of fiction in Iran. However, they're thriving abroad. The prose literature they have published in Israel and in the United States have opened a window into the Iranian Jewish life in fiction and in memoirs. The surge of writing by Iranian Jewish women outside their country of origin will undoubtedly spin more books. It will be fascinating to watch if Iranian Jewish men will join this wave of literary creativity. Thank you very much. Thank you very much for your interesting presentation. יש לנו עוד כ-10 דקות, רבע שעה לשאלות ותשובות, והייתי שמח אם הייתם רוצים לשאול. דוקטור ליטבק. היהודים הפרסים, וזה חבורת קסטלינה או חמר, שאין להם רצון משל עצמם, וחמישה שליחים אשכנזים עושים בהם מה שהם רוצים, ומכניסים להם זהות שאין להם, או כופים עליהם זהות, והיהודים הפרסים אין להם שום חלק בעניין הזה. 30,000 אנשים באים לארץ, כי פשוט חמישה אנשים סיממו אותם, או עיוותו את נשמתם, יש פה דתי, בתת מודע, איזה זלזול או התנשאות של השיח הביקורתי כלפי היהודים המזרחים. זה דבר אחד. דבר שני, זה שהשיח הזה מתעלם מהלא יהודים בסיפור. אני מדבר על הצד הלאומי, לא התרבותי. יהודים איראנים יהיו ציונים במידה לפחות חלקי, או יהודים עיראקים יהיו ציונים, בין היתר, כי הערבים או האיראנים לא קיבלו אותם כערבים או איראנים בלאומיות שלהם. הלאומיות הערבית בעיראק דחתה את היהודים. הזרם הדומיננטי בלאומיות האיראנית לא קיבל את היהודים כחלק מהאיראנים. ואז, מרצון לחוסר ברירה, זה דחף אותם לכיוונים אחרים. השיח הביקורתי הוא מתיימר להיות אוניברסלי, אבל הוא מתעלם לחלוטין מההקשר האזורי ומההקשר המקומי. טוב, מי עוד רוצה להעיר? מה? כן, מר פוסטומיאן. אוקיי. מר פוסטומיאן. אני לבד אחד מהאנשים איראנים שהייתי באיראן בתקופה של מהפכה. וגדלו לי הרבה מאוד דברים. היה לי פעמיים זרמובת והתפרקתי. ויש סיפורים מעניינים על לפני מהפכה וגם אחרי מהפכה. יש ספר מוכן להוציא על כל מיני דברים שיכול להיות שאתם חוקרים יושבים שם עדיין לא יודעים, כי לא רשום באף מקום בעולם. דברים שראיתי, דברים שפבלתי, אבל לפי דעתי, אומנם, ואני מבקש מאוד סליחה מפרופסור מנשה שלי, שהוא יש לו כוח ורוצה, הוא יכול, רוצה לפחות בשבילי, הוא רצון של הרבה אנשים, אבל פה אין יחס לספרים שרושמים איראני, בשפה פרסית. אין יחס ואין תמיכה, וברגע שנדע שיש תמיכה, והסיפור הזה זה מעניין גם לישראלים שיוצאים, אז נעשה יש הרבה דברים, אני רוצה להגיד לגברת היקרה שנתנה הצעה מאוד חשובה, שיש אנשים, ויש גם נשים שיש להם סיפורי חיים שלהם שיכולים לרשום, אבל אני מקווה שבגוף הזה, בעזרת
תודה רבה. כן, אדוני. תקשיב דוד, תודה רבה. אוקיי, בבקשה, אבל בוא תקצר שגם אחרים יוכלו לדבר. משה, אני מכיר אותו מילדות, כי אנחנו ילדי אותו שכונה, שהוא איש מקסים שאין כמוהו. אני מכיר משורר רמה גבוהה בינלאומי שחי בארץ וכתב ספר ברמה הכי גבוהה, ולצערי אין לו איפה להדפיס את זה באותיות פרסיות, וזה נשאר כבר שנתיים. לא, חבל. חבל מאוד. טוב. בבקשה, תעשו. אתם יושבים בעמדות גבוהות כשאנו, תודה רבה. מה אתה עושה פה המיליונים שלך, תגיד? מה זה? בסדר. טוב, תודה. כן, רצית לשאול? או להעיר? פרופסור מנשה ישיב בסוף לכולם. שקים ושולים שבעבר אולי לא התייחסו אליהם או הכניסו אותם במסגרת רחבה יותר, ורציתי להגיד אם בסופו של דבר מה שאנחנו, הכיוון שלו אנחנו הולכים, זה לא לספר את הסיפור של אותו רואה שדיברנו עליו במושב קודם לכן, שהסתובב שם בפאתי אספהאן, כי הסיפור שלו שונה מכל סיפור של קבוצה או קהילה אחרת. זאת אומרת, האם הכיוון שאנחנו הולכים אליו זה להתחמק או להתרחק מכל ההכללות הגדולות החברתיות ואחרות, לסיפור של האינדיבידואל שגר ברחוב, אני לא יודעת מה, ברחוב ספציפי, בבניין ספציפי, כי החיים שלו שונים מכל הקבוצה האחרת שחיה סביבו. טוב, תודה. עוד הערה. קצר אבל, טוב. את דיברת על סיבוב מאה 18 של הפרק. טוב, עוד הערה מאורלי, הערה שלי, וניתן לכן לענות, חן וסתר, ואחרי זה פרופסור, אחרי זה פרופסור מנשה יסכם. אז בוא, בבקשה. עוזור לי קודם, בבקשה. שאלה, בסדר? רק שאלה. תודה. אני לא הבנתי אחת. רק שנייה. כל המציעים אחד לקטר לשני. מצוין, תודה. וזה, אני באתי בכוונת תחילה גם לשמוע מה קורה היום באיראן, מה יגיע אחר כך. אנחנו שמענו הצעות. היית צריך לבוא אתמול. אתמול היה. היית צריך לבוא אתמול. אני לא הייתי פה. נו, נעשה שידור חוזר. אז אני אנצל את זכות... אבל דיברו, זה היה בתוכנית. אני רוצה לנצל את זכות היושב ראש וגם להעיר שתי הערות לפחות, ואחרי זה פרופסור מנשרי אתן לו להגיב, יש לו בהחלט את הזכות לכך. חן, להרצאה שלך, אני חושב שמה שקרה בוויכוח המזרחי הישראלי, שיש פה שני תהליכים שונים של דיון וגם ביקורתיות.
יש דיון היסטורי שהוא מנותק לחלוטין, כלומר דיון היסטורי אמיתי על חייהם של היהודים בארצות האסלאם, והוויכוח המזרחי או הדיון המזרחי מתעלם מזה לחלוטין. נקודת המוצא שלו היא לא דווקא יהודי המזרח בארצות המזרח, אלא יהודי המזרח בארץ ישראל, שכל העבר שלהם הוא עבר שהוא לחלוטין נעלם. גם מה שעושה יהודה שנהב, כן, הוא חוזר מנקודת המוצא שלו, זה מה עשו לאבא שלו בארץ. זה לא נקודת המוצא שלו בנקודת האפס באיראן. יתרה מכך, יש הנושא הזה של אתניות, אבל יש נושא של שימור של זיכרון היסטורי. והשאלה היא פה, איפה אנחנו מנסים, או כל קהילה מנסה היום, ליצור לעצמה זהות הדתית משלה, או שכל קהילה היום מנסה לבנות לעצמה את הזיכרון ההיסטורי שלה, שהוא מנותק מהזהות הדתית שלה, או רצון לשמור על זהות הדתית, משום שבעצם רק בזכות הזהות הזאת היא יכולה לבוא עם משהו ולתרום משהו לתוך החברה הישראלית. מופז וחלוץ, כן, הם לא זהות הדתית, הם כניסה לחברה הישראלית, זה הרבה יותר מזה. אז תוכל להשיב, כששאלו אותך, אחרי זה דוד, או קודם דוד, סליחה. לגבי העניין הזה של המלכות, אני חייב לציין שאני הכרתי את הקהילה היהודית הפרסית בארץ, אף פעם לא ראיתי את זה בארץ, אבל ראיתי את זה באוזבקיסטן, אני חושב שבסמרקנד שם הדבר הרבה יותר בולט גם היום. אז אני לא יודע אם יש עדיין, אני אשמח אחר כך לשמוע אם עדיין זה מתקיים בארץ. הייתי מציע, כשמדברים על הקהילה היהודית הפרסית, קודם כל מי שרוצה את שימור הפרסיות בצורה הטובה ביותר היום, זה בלוס אנג'לס, לא בארץ. כשדברים פה באמת על חלוץ, צריך לזכור שאנשים האלה, כמו שדוקטור סעדון אמר, הם פרסים, הם ישראלים בכל דבר. גם אני חושב שהנישואי רק בארץ קוראים בנישואים בין אשכנזים ופרסים נישואי תערובת. אבל נישואים בין פרסים ללא פרסים, חלק גדול מהאנשים שירצו פה גם, שהם נולדו באיראן, אנשים שלהם נולדו באירופה. גם בקהל הזה יושבים דוגמאות של זה, כולל קצב ופופז וחלוץ ועוד אולי אחרים. כך שההבחנות כבר ממש, וגם ריטה נשואה לפולני, אז לעשות את הג'נדר לתקן. גם אני הייתי נשואה לספר. עכשיו לא, אני מציע, אבל יותר זה, אני מציע כשעושים את ההבחנה של היהודים, לעשות אולי הבחנה בין תקופות שהיהודים האלה עלו. יש הבדל בין היהודים שעלו לארץ בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, לגל העלייה ההמונית של 49 ושלישית שנות ה-50, ואני חושב שמי ששומר על הפרסיות הכי טוב, מכל האחרים, וגם מחזיר את האחרים לפרסיות, זה העולים שעלו אחרי המהפכה של 79. אני חושב מה שקרה, שהגל הגדול של העולים של 79 החזירו בתשובה, בשאלה או בכל דבר אחר, את אלה שכבר עלו הרבה קודם ושכחו בהרבה מהמנהגים האלה. הדבר הכי חזק שנשאר בסופו של דבר, אני חושב, זה האוכל. תודה לפרופסור מנשי, אני אתן לכן ואחרי זה לאסתר להגיב ואחרי זה נסכם את שני ימי העיון. אז כן, בבקשה אפשר מהמקום. כן, אני רוצה להתחיל במשהו שהוא לא תשובה ישירה, הוא בעצם שאלה לאסתר מהירה, שהיא קצת אומרת כאן משהו. כשאת אומרת, יש דברים שנשארו באיראן, אז הם נשארו באיראן. המחקרים של יורם בילו, אייל בן ארי, אלכס ויינגרוט ואחרים, מראים לנו שההנחה הזאת לא נכונה. אפשר להביא קברי קדושים לכאן. ואם יש הבדלים כאן בין יהודי צפון אפריקה ליהודי איראן, צריך לציין אותם במחקר. אם אין הבדלים, למשל מעניין אותי מה קורה בקבר מרדכי באסתר, למעלה בגליל, יש לידו יישוב פרסי, יש כאן הרבה שאלות שאפשר לשאול אותם. למשל, דוגמה נוספת, כלומר יש כאן קר שלם למחקר שהוא מעבר להנחה הזאת שהוא מעניין בשביל איך אולי להמשך. עכשיו, לגבי השאלות האחרות, אני מסכים לגמרי עם הדברים שמאיר ליצברג אמר, שזה שיח שהופך את האנשים לפסיבים, ואני חושב שזה קשור לעניין הזה שדוקטור סעדון ציין של שימור הזיכרון. יש הבדל מאוד גדול בין השיח הזה לבין השיח של שימור הזיכרון. הדברים האלה מתחילים להתבטא בשיח המזרחי בארץ. הבעיה היא אבל שנוצרים דפוסים. זאת אומרת, נוצרים, לשיח יש כוח סוציולוגי ונוצרים דפוסים, וזה דבר אחד. עכשיו, הדבר השני, לגבי הסיפור של הרואה, האינדיבידואל, אני, וגם לגבי ההערה של פרופסור מנשרי, ש
מופז הוא ישראלי, יש כאן כל מיני הנחות של הדיון האנתרופולוגי שהם דיון, הנחות מוקדמות, ובמידה מסוימת זה מין הערה מדיסציפלינה אחרת, אני תופס אותה. אז הזהות, האתניות זה דבר, זה קטגוריה מאוד רחבה, והיא כוללת בתוכה הרבה דברים. ובכל מקרה מדובר כאן על קטגוריות קולקטיביות. ולכן כשאני קורא את השיר הזה שקראתי קודם של אסתר, אני קורא אותו לרגע כאנתרופולוג, לראות מה, אם הוא מזהה משהו בקטגוריה, במובן הקולקטיבי. ולכן אני לא מקבל את העניין הזה שזה הולך לשם, ואני כן מקבל את העובדה של מה שנאמר, ואמרת בהתחלת דברייך, השיח הבינארי מדיר הצידה קהילות שונות. יש קהילות שהוא מדיר פחות כי יש להם כוח, יהודי איראן יש להם יותר כוח. אני חוקר של יהודי קפקז. זאת קהילה מודרת לחלוטין בשיח הבינארי, כי היא חצי רוסית וחצי פרסית במידה מסוימת. עד כדי כך שחדד, קראו לה לפני כן חוד הדת, חדד, שרית חדד היא יהודיה קפקזית שהתחפשה למרוקאית כדי להיכנס למיינסטרים הישראלי, זה משהו שמופיע במאמר הזה שציינו. שחוד הדת, אם היא חדדת את זה לעברי, זה נתנאל. היא העדיפה לקרוא לעצמה חדד שיחשבו שהיא מרוקאית. אז זה בדיוק, כן. טוב, אני לא רוצה להיכנס, יש לי על זה הוכחות, בדקתי את זה, אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. אבל עוד שני, דבר נוסף. אני חושב שמעבר לשאלה של מה זה, הדיון כאן הוא לא רק מה זה איראניות, הדיון הוא מהי ישראליות. זה הדיון. ולכן הדיון היא האם הישראליות היא נבנית בינארית, או הישראליות נבנית מתוך ריבוי. האיראניות זה דוגמה כרגע, זה הקונטקסט שלנו. אבל את הדיון הזה באופן פרדוקסלי אפשר להכיל גם על האשכנזיות, שהיא קטגוריה שנוצרת בצורה חריפה מהדיון הזה. ואני אומר את זה גם בגלל שאני, יש לי רקע אשכנזי, אני לא ידעתי שיש לי את הרקע הזה עד שנה מסוימת, שבה הובהר לי מהסביבה, שלא גדלתי בה, לא מהבית שגדלתי בו, אז יש כאן קטגוריות שנוצרות. עכשיו, הדיון הזה בעיניי נתפס, וזה להערה הזאת האחרונה של פרופסור מנשרי על העולים שבאים עכשיו, כדיון חי. דווקא בגלל, סיפרה לי אורלי, ששמענו אותה קודם על תא סטודנטים, שאני בעצם ראיתי אותו, אבל לא ידעתי שיותר על הפרטים, שהספרה לי שהיה פעיל פעם שעזר לסטודנטים איראנים עולים חדשים באוניברסיטה העברית. עכשיו גולדסטיין כותבת על תא דומה בסוף שנות ה-70 במאמר שלה. האנשים האלה שהם באים, שהם נכנסים, השאלה היא איפה הם מוצאים את עצמם מול הבינאריות. וכאן השאלה, איפה, האם ישראליות ואיראניות זה דבר שמתחבר רק דרך המזרחיות, או שיש להם נקודות חיבור נוספות. Okay, so now, okay, you want to say? I just want to make a very short comment in response to you saying that Iranian identity, if you look at Iranian identity, then you can you have to look at Ashkenazi identity. By the token of the word that you use, Ashkenazi, you are covering Russian, German, Polish, and all of that into one thing, whereas by Iranian, you cannot compare Iranian to the Arab, you cannot compare Iranian to the Indian. Iranian is an entity by itself, whereas Ashkenazi encompasses and embraces a whole lot of other cultures okay. because they are unified in their culture. So this is, in a way, a question, an answer for you. So that's what I think, an answer to the question you asked. Thank you very much. Thank you. טוב. אז תודה רבה למרצים על ההרצאות החשובות שלהם, ואני אזמין את פרופסור מנשרי לדברי סיום של הכנס. טוב, אני לא אגזל הרבה זמן, רק לומר לכם תודה לכל מי שהשתתף. אני חושב שהיו לנו יומיים מאוד מרתקים. אתמול בבוקר החלטתי שיותר אני לא מארגן ולא משתתף בארגון של כנסים כאלה. היום בסוף היום אני חושב שאנחנו עוד נעשה דברים כאלה. זה הזכיר לי את הבת שלי שלפני 3 חודשים, חצי שעה לפני שהיא ילדה, היא אמרה, אבא, אני יותר לא נכנסת להיריון, וחצי שעה אחרי היא אמרה לי, תשכח מה שאמרתי קודם, כשנתת את התינוק בידיים. אז באמת
אני חושב שמבחינה אקדמית, מבחינת רמת הדיון, אנחנו היינו יומיים מאוד מאלפים. אני רוצה להודות מאוד לאורחים שבאו מרחוק, מארצות שונות. היו לנו אורחים שבאמת העשירו את הדיון והוסיפו הרבה לידע שלנו. אני רואה בהם חברים של המרכז ללימודים איראנים, חברים שלנו בארץ, ואני בטוח שאנחנו נראה אותם עוד. אני רוצה להודות למרצים האחרים שהיו בעצם כמעט מכל האוניברסיטאות, וזה מראה עד כמה הלימודים של יהודי איראן ואיראן מתפתחים היום בארץ. מה שהיה לפני שנים באוניברסיטה אחת פורח היום באוניברסיטאות אחרות בצורה מרשימה. שמחתי מאוד לראות ביומיים האלה הרבה תלמידי מחקר. רק במושב הזה עשיתי מבט כמה דוקטורנטים יושבים בקהל, חלקם כבר לא כאן, רובם בעצם כאן. זה בערך 10 תלמידים כרגע שיושבים פה ושעושים דוקטורט על איראן ויהודי איראן באוניברסיטאות השונות. זה דבר שמאוד משמח אותי. I'll say a word in English because referring to what Farideh said about burning of books, and I think this makes our duty to study the history of the Jews of Iran much more urgent, because so much of documents have been destroyed in the process of the revolution, and if you don't do something, even in form of oral history, to reconstruct the documents of the Jews of Iran, history of the Jews of Iran, this will be soon, unfortunately, lost and forever. לבסוף אני רוצה להודות לשני אנשים שהיו, אני קיבלתי פה הרבה מחמאות היום שלא הגיע לי, מי שארגנו את הכנס הזה, את היום הראשון, וגם מבחינה כללית את היום העיון, עם שני ימי העיון, זה דוקטור מאיר ליטווק שיושב פה. מאיר, אני בזכותך ובזכות דוד קיבלתי מחמאות, אבל אני מחזיר לכם את זה ברגע הזה, ודוקטור דוד ירושלמי שיושב את היום השני. אחר שעזר לנו, דוקטור עוזי רבי, שלא נמצא פה כרגע, אבל באמת שלושה אנשים עזר, ואנחנו באמת נהנים משיתוף פעולה מאוד טוב וחשוב. אני גם רוצה להודות לתלמידי המחקר שעזרו לנו, בעיקר לליאורה ולאורי, שגם נתנו הרצאות נפלאות פה בכנס הזה. ועינב ורשל ומאיה, אני חושב שאני אשכח את דוריס. אני אקח סיכון כזה. ואחרונה, אחרונה חביבה, אני רוצה להודות באמת לדוריס על כל העבודה הנהדרת שהיא עשתה במשך הזמן הזה. אני רוצה לומר, היו לנו קצת תקלות פה ושם. זה מרכז חדש, זה כנס גדול ראשון שאנחנו עושים אותו. להרבה מאיתנו, אני לא יכול להגיד שלי אין ניסיון, אבל לאחרים פה באמת, ואני לא אומר את זה לגנאי, אין הרבה ניסיון בלהרים מפעלים מהסוג הזה. עשינו כמיטב יכולתנו, נעשה את זה טוב יותר בעתיד. ודוריס, את כל הדברים הטובים שהיו, דוריס עשתה, מה שלא היה טוב, אני אשם. תודה רבה לכולכם. מילה אחרונה, אני מבקש מפרופסור קזמי to close this session. Shalom. Thank you very much. I was just asked by my dear friend David Menashe to say a few words on behalf of the scholars who came from abroad to this wonderful gathering. I love David, except he has one serious problem that is embedded and structural. It was born very close to the town of Khomein in Iran. Beyond that, you know, he is an institution builder, and there's nothing better than an academic can leave behind than that. A set of students that have been absolutely first rate, some of whom I have shared as my students, and this really phenomenal place, the Center for Iranian Studies. I have learned so much today beyond belief. I have pages and pages of notes. But I want to thank all of you and the State of Israel for the hospitality extended to every one of us here. We have learned, exchanged views in the most wonderful, warm way that academia should be. Thank you for your hospitality. We will be back, and we'd like to host you in the States, especially in New York, my hometown. Thank you very much.